עלי מוחמד, הנה היה מגיע סבא הולך לביתה מרחוק. והייתה הזדמנות ראשונה לראות את פילמון מקאפי. השוער הזה... יחדו. כן, וזה בדיוק הכדור שתראה את זה לשינה. יכול גם לראות מכאן, עובר לשמאל, עכשיו זה כבר מאוחר מדי. ואני אמה להוריד לו פה, צריך לראות לשם בנגיד. רבי עם ארבעה, מקאפי. שמסמן קובי לחם הכהן.